רגע ישראלי. והפעם, הפיצוחים. פיצוחים הם מיני אגוזים וזרעים כלואים שנקראים פיצוחים בגלל הקליפה שצריך לפצח, וגם כי השם בפלוט כבר היה תפוס. הפיצוחים המקובלים יותר, שהם גם יותר זולים ויותר מלכלכים, הם גרעינים שחורים, שהם זרעי חמנייה, גרעינים לבנים, שהם זרעים של דלעת, וגרעיני אבטיח, שהם זרעים של... איך קוראים לזה? לעומתם, הפיצוחים היוקרתיים הם הקשיו והפיסטוק. מעמד הביניים כולל את הבוטנים האמריקאים, הפקנים הסינים וכל שאר הפיצוחים שלא מדברים עברית. את הפיצוחים מומלץ לקנות כשהם עדיין חמים מהתנור. פעם מוכרי הגרעינים שמכרו מתוך הגלה היו מחביאים בתוך הגחלים ושופכים את הפיצוחים החמים אל נייר עיתון מגולגל. היום, אם העיתון מתערבב עם הפיצוחים, סימן שכמצנו עליכם בסקיות. לפיצוח יש כמה שיטות. יש המפצחים מראש ומכינים ערימה לאחר כך, יש המפצחים ואוכלים מיד, המוכשרים במיוחד יכולים לבצע את כל פעולת הפיצוח בפה סגור, והיריקה של הקליפות היא העדות היחידה על ביצוע מוצלח. ונסיים בעובדה מדאיגה. חצי מכלל הקליפות לא יימצאו לעולם. רבע יימצאו מתחת לקריות של הספה, וכל השאר יימצאו בפופיק שלך. או שלך.